מס, אנחנו רוצים להגיד שלום לאלון אזולאי. בואו נשמע תחילה קטע מהדברים שאמרה דודתו. הוא סיפר שהוא נפטף על ידי מחבלים, והחזיקו אותו בתוך איזשהו בניין, והבנתי שמהפצצות הבניין קרס, והוא הצליח להימלט משם ולברוח, ופשוט סרט מה שאני ששמעתי. ובמשך כמה ימים, הוא הסתתר שם והיה לבד, ובסוף הזאתים תפסו אותו והחזירו אותו לידיים של המחבלים. בעצם מה שאת מספרת, שבעקבות ההפצצות, שזה הפצצות שלנו, הבית שבו הוא הוחזק קרס והוא ברח מהשבי. כן. כן, והוא ניסה להגיע לגבול. פשוט אני חושבת, בגלל שלא היה לו את האמצעים להבין איפה הוא ולאן לברוח, אז כנראה הוא קצת הסתבב שם בשטח. כי הוא היה כמה ימים, איזה 4 ימים, שהוא היה לבד. שלום למי שסייע בשחרור שלו, אלון אזולאי, שלום לך. ערב טוב, היה לה ערב טוב. איש כרמיאל, מה הקשר? אני שמח לראות את התמונות של החזרה של החטופים הנוספים. מי לא? אני רק לא מאמין למה שחמאס אמרו כרגע, בנוגע לג'ינג'ים. אוקיי, בנוגע למשפחת ביבס. טוב, אתה לא לבד פה שלא מאמין. אבל עדיין זה עושה לנו תיק בלב. בוא נחזור לרוני קריבוי, אתה מכיר אותו לפני כן? אני לא מכיר אותו לפני כן, אני מכיר את המשפחה, שמעתי עליו. אבל הסיפור שלו, סיפור שנוגע ללב, ומיד התחברתי לזה. אז איך הגעתם? ספר לנו מאחורי הקלעים, מה קרה שם? תראה, אני שעה בפרוץ המלחמה, פתחתי חמל בכרמיאל, שבעצם עזר לחיילים, ניצולי שואה, טיפול במקלטים ולתושבים בפרט. משפחת קרבוי קבעו איתי פגישה, הגיעו אליי הביתה. ואמרו לי, אלון, אנחנו מכירים אותך, שמענו עליך, אנחנו צריכים את העזרה שלך. שמעתי, הכרתי יותר לעומק את רוני, ונכנסתי ללב, והחלטתי שאני הולך לעזור בכל מה שאני יכול, בכל היכולות שלי. אז מה עשיתם? שלב הראשון, פניתי לשר החוץ אלי כהן, הרמתי אליו טלפון, אלי כהן נהנה בחיוב להגיע לכרמיאל, ולפגוש את המשפחה. שלב שני, דיברתי עם גלעד ארדן כבר באותו ערב. העברתי לו חומרים שיכולים לעזור על מנת שהרוסים יכירו בו כאזרח. גלעד ארדן מיער והעביר את כל החומרים לשגריר הרוסי באום, ובאמת הוא עזר כפי יכולתו. אלי כהן, המשרד שלו, והוא בפרט, הגיעו לכרמיאל, שמעו את המשפחה, דאגו לעזור בכל מה שצריך. כן, אבל יש עוד אזרחים רוסים שפנו, ואפילו חלק אנחנו עזרנו מאחורי הקלעים להגיע למקום הנכון במשרד החוץ כדי שיסייעו להם, ושם זה לא עבד בצורה כזאת. אז מה היה פה שכן עבד? מה שכנע את פוטין לעזור דווקא לרוני קריבוי? אז אני אסביר. אני מאמין שאלי כהן ומשרד החוץ והממשלה בפרט עוזרים להחזיר כל חטוף למדינת ישראל. אני רוצה להגיד שבעצם הייתה הזדמנות שאני דחפתי מכמה כיוונים. אחד, הפעלתי את השגריר. שתיים, הפעלתי את הצוות שלי האסטרטגי, את מאיר סויסה ואת מיכאל סלומון, שידברו וידבררו במדיות הרוסיות. שלוש, אלי כהן דאג. כן, אלי כהן דאג. אבל תסביר לי את ההבדל בכל זאת. אני מעריכה. אתה נותן קרדיטים יפה מאוד, אבל מעורר הערכה. אבל למה היה פער בין המקרה הזה לבין מקרים אחרים? יש ילדה בת 14 שאני מכירה, שהאבא פנה, ואנחנו ניסינו לסייע לה. לא ננקוב בשם, שלא חלילה נזיק או משהו כזה. והיא גם כן אזרחית רוסיה, למעשה, בפועל.
אז למה כאן לא יודע... הרוסים עזרו ובמקום אחר הם לא עזרו? איך זה עובד? אני לא יודע מה השיקולים של הרוסים. אני יודע שהמטרה שלי ושל הצוות שלי לשים את רוני על השולחן ושייכנס לרשימה אוקיי. של האזרחים אוקיי. הרוסיים. מה אתה יודע על המצב שלו? אותם. העיקר שהוא חזר הביתה. מה, הוא חזר כן. כבר לקרמיאל או עוד לא? לא, הוא עדיין בתל השומר. ברור. אני בקשר עם המשפחה, אני מדבר איתם. שמעתי את הסיפור של הגיבור שלנו, שבאמת 4 ימים הוא הסתובב בעזה ולא ידע לאן ללכת. ולצערי הרב, הוא לא פגש את חיילי צה"ל והחזירו אותו חזרה. Mm-hmm. אבל אני רוצה לציין שיש לו משפחה מדהימה. משפחה שנלחמה כדי באמת לעזור לו. הייתה קשובה. שמרה על שתיקה, לא עשתה יותר מדי רעש, ובאמת, השורה התחתונה, שאנחנו הבאנו את ההישג יכול. לזה שרוני חזר תודה. מהר הביתה. תודה רבה לך, אלון אזולאי, תודה רבה. והוא תודה לא רבה בא למניין של אף אחד, אז זה מה שחשוב בהקשרים האלה. הלוואי על עוד רבים, תודה רבה. רועי קייס, עדכון נוסף.